מי שצופה בנו עכשיו פשוט צריך להבין שבהופעה שהתרחשה רק לפני חודש וחצי הם התנשקו, אנחנו התנשקנו, הלכנו אחד אל השני. אסור כבר לעשות את הדברים האלה, אבל בלב, בלב מותר. ובלב מותר גם לשיר את המילים של יורם תהרלב, את המוזיקה שזכיתי לחבר לירדנה ארזי, ויחד איתכם חברים, יחד איתכם. אבל מה? למחוק מתים מהמצח ולחייך. ישנם ימים ללא מרגוע במה לא אמצא לי נחמה בהם המוכרח אני לנגוע בעשבים באדמה נפסוע באותה דרך בתוך פריחה הקרקומים ולהיות כל כך אחר ולפרוח ערב הגשמים רק תפילה אשא או אלי אלי שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את מי שעולי או אלי אלי רק תפילה אשא שהשמש תעבור עליי ותיקח משום אל זאת הארץ האם אפשר שוב בדרכים האם ככדם יכירוני האנשים והפרחים התפילה אשא או אלי אלי שהשמש השמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע את כל היופי האהבה הנושנה אשר הייתה שם כשעזרתי את אהבתי פעם ראשונה